שלי, זה נטו מהעמוד, ו... וזה פשוט, זה פשוט לעבוד בזה, זה נורא זה עבודה נורא נורא קשה. אבל זה רואים את התוצאות שלה, וזה מוכיח את עצמו מיום ליום. בדיוק סיפרתי על זה לניצה, על בדיוק אותם מילים שאמרתי כרגע, וזה בדיוק מה שאמרת. אה, זה עבודה, זה עבודה כל היום לעבוד בזה. אבל ספרי לנו כאילו איך התחלת, כאילו מהמקום שאפילו לא היה לך מושג בשיווק ובאינסטגרם. אני כלום, אני גם, אם תראו את הדף שלי היום, אני לא כזה עכשיו מפרסמת מלא, אבל כמה שאני יכולה, אז אני מנסה לעלות ומנסה לרשום, מנסה לעשות אשטגים, ואני באמת, אמנם אני צעירה וזה, אבל אין לי כלום בקטע של הרשתות ושל השיווקים, ו, זה לעבוד, זה לפרסם, זה כל היום להיות על זה, וזה מוכיח את עצמו. כאילו, התוצאות באות, כל הלקוחות שלי הם נטו מהפייסבוק, ו, ובאמת התוצאות מגיעות לאט לאט. יפה. את הבנת ניצה? אנחנו עושים את זה, יש לנו 4 דפי פייסבוק, יש לנו גם אתר אינטרנט, נדבר על זה עוד. כן, כן, אנחנו אז נדבר אני על זה, פשוט ואני רואה רוצה לראות, אני רציתי מאוד שענת תצטרף, ובגלל זה הודעתי לה ברגע האחרון, כשהבנתי ממך מה זה, כי יכול להיות שהיא גם כקוסמטיקאית באזור שלה, וגם בנושא של ביוטרונית תוכל להשתלב מטעמנו באזור הקרוב לה. כן, אנחנו נחשוב על איזה רעיון, אבל אני רואה שמתחילות להצטרף אליי בנות, ואני רוצה לעמוד בזמנים, ואני רוצה לעמוד בהתחייבות שלי לשעה 7, ואני אשמח, אני קצת אנתק פה את המיקרופון, ואנחנו נתחיל לצלול לתוך התהליך הזה. אז שיהיה ערב טוב. ערב טוב. אתן שומעות אותי? כן. יופי. רגע, אני רוצה לנתק. רגע. אתם שומעות אותי עכשיו? כן. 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 כן, שומעות. עכשיו גם שומעות? אני רק רוצה שתעשו יופי, אוקיי. אז אני רוצה לראות אם אתם שומעות אותי לגבי המצגת. אתם רואות את המצגת, מה שאני העליתי? כן, כן. לא, עדיין לא, עוד לא. כרגע אתם רואות? אותך רק. כרגע אתם רואות מצגת? עדיין לא, לא. רואים רק אותך. רואים רק אותך. אני יודעת למה, רגע. הנה עכשיו. עכשיו אתם רואות? מהמם, רואים, כן. כן. רגע. שנייה. טוב, אתם רואות, נכון? כן. יופי. אני לא יודעת למה זה לא על מיוט. טוב, אני מקווה שיש שקט. אוקיי. טוב, אז קודם כל ברוכות הבאות לקהילת מטופחות. אני שמחה שכמובן אתן נמצאות איתי והצטרפתן אליי. אז שיהיה לנו כאן ערב נעים. אנחנו מתחילות. אז ברוכות הבאות ונעים מאוד. אני אלה הדר, מנהלת הקהילה, מנהלת קהילת מטופחות בכל הארץ, אוטוטו בת 43, אימא ל3, פועלת לקידום נשים, בעלת הסמכה של מאמנת אישית וקורסים של התפתחות אישית. מי שרוצה לצלם את זה, זה המייל שלי, זה הטלפון שלי. אני אשמח כמובן אחר כך
לכל שאלה. ממשיכים, מי שרוצה יכולה לצלם. אוקיי. מהי קהילת מטופחות? מדוע הוקמה הקהילה בעצם? הבעיה כיום בארץ, תחום הטיפוח והיופי בשוק הישראלי נמצא ברמת תחרות גבוהה, ויותר ויותר עסקים קמים בתחום בארץ, ורובם גם לא שורדים עקב התחרות הרבה, ומתקשים לייצר הכנסות ורווחיות גבוהה לאורך זמן. קהילת מטופחות היא הקהילה והפתרון עבור כל בעלות עסקים. Get Pretty, ככה קראתי לאתר שלי. הרעיון הוא פשוט כמו Get Taxi בתחום הביוטי. ובעיקרון בתחום הטיפוח. מי פנויה עכשיו, למי יש המלצה ועל מה. כל מי שצריכה שירות של מניקור, פדיקור, שיער, מסאז', איפור ועוד, כל מי שנותנת שירות כזה בקהילה אחת. שם המשחק זמינות, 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 מה שאומר בעצם ווין ווין. אז כמו שאני אומרת, ואני קצת ארחיב על הנושא, וכאן זה אומר כמעט הכל, שברגע שמישהי שנכנסת לקבוצה ומחפשת שירות כקהל פרטי, היא פשוט רושמת בהתאם כמובן, שתכף נדבר על מיקום בית העסק, היא רושמת מי פנויה ללק ג'ל בשעה 5, וכל בעלות העסקים שנמצאות שם פשוט עונות לה לתוך הבקשה הזאת, וכמובן היא בוחרת את השירות, היא בוחרת מי שהיא רוצה, כמובן יש גם המלצות וכדומה. וזה לא הכל. קהילת מטופחות מעניקה תמיכה צמודה לאורך הדרך ומקום להתפתח ולגדול בו. הקבוצה מכילה קהל עסקי וקהל פרטי יחד. הרעיון הוא שבעלת המקצוע, כאשר היא עושה למישהי קהל פרטי ימליץ עליה בפרגון, פוסט ופרגון, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אני ארחיב. למשל, היא הגיעה ומישהי פרטית קיבלה את השירות מבעלת עסק שכבר נמצאת אצלי, והיא רוצה לפרגן לה בקבוצה, היא מעלה פוסט, ואני מאשרת אותו באהבה. שזה משהו שהוא מאוד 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 חשוב. שברגע שאת מרוצה מבעלת עסק שהיא בקבוצה ומצאה דרך הקבוצה, לי באופן אישי, אני אוהבת ללכת גם לבעלות עסקים בכלל, מאוד מאוד חשוב לי שזה יהיה עם פרגון, מפוסט שאני יודעת מראש שהבעלת עסק הזאת ממש עשתה טוב למישהי אחרת. מבחינתי זה משהו הכי טוב שיש. הפלטפורמה נותנת לקהל העסקי פרסום ותודעה לקהל הפרטי. בעלת העסק מפרסמת ללא הגבלה בקבוצה, אך מקסימום 2 פרסומים ביום, על מנת שזה לא יהיה משהו יותר מדי בתוך הקבוצה. ככל שתתני מענה, תגובות למחפשות שירות, שירותיות, את מצליחה בענק. זאת אומרת, אני נתתי כאן פלטפורמה שמצאתי מקום בשביל בעלות העסקים בתחום הביוטי, ושמה את יודעת לנהל לך את העסק שלך. שמה את יודעת לענות, את יודעת להגיב, את יודעת להבין מה בדיוק בעלת העסק או הקהל הפרטי מבקש, וזה מצליח. ככל שאת מצליחה ומדייקת את זה, כמובן בליווי שלי, הסבר שלי, מה שאת צריכה כמובן, אני שמה, את מצליחה, אבל זו עבודה. אנחנו ממשיכות. קבוצת מטופחות בכל הארץ, בכל המדיה. קבוצת מטופחות פועלת בוואטסאפ, שזה משהו חדש, בפייסבוק ובאינסטגרם, וזה מחולק לפי אזורים. אני אסביר. אם למשל, יש לי חברה שהיא גרה ברמת גן, אני נכנסת למטופחות ברמת גן והסביבה. מה זה אומר? שברגע שאני רוצה שירות כרגע ברמת גן, אני נכנסת לקבוצה במטופחות, ואני רושמת ברמת גן, מי פנויה ללק ג'ל בשעה 5 באזור עוזיאל, מי פנויה לטיפול פנים ב7 ברמת חן. ככה בכל האזורים. אם אני בנתניה, אז אני נכנסת לנתניה, ואני נכנסת ומבקשת את זה, וכדומה. וכמו כן, גם בעלות העסקים, אם הן נמצאות, המיקום של בית העסק שלה נמצא ברמת גן או בנתניה, נכנסת רק למטופחות בנתניה. היא לא יכולה לפרסם את העסק שלה
שהעסק שלה נמצא בנתניה בקבוצה של רמת גן. זה לא יכול להיות. ככה עשיתי כ-11 קבוצות. לדוגמה, כמו שהסברתי, למשל, שזו הקבוצה הכי גדולה, קבוצת רמת גן, גבעתיים, בני ברק וגבעת שמואל, המונה 22,000 נשים, שזה גם קהל פרטי וגם קהל עסקי. וכמו כן יש לי גם את כל הקבוצות, שאר הקבוצות שהן אלפי ועשרות חברות, שזה קהל עסקי וקהל פרטי. זה הלוגו שלנו, גם הלוגו נמצא מאחוריי, שזה כל היופי שאפשר לבחור. מבחינתי זה משהו שמדבר אליי וזה משהו שמאוד אני מאמינה בו. וזה הכי כיף לשתף. הקבוצות המשותפות המכילות את הקהל העסקי והקהל הפרטי ביחד מביאות לשתי תוצאות מדהימות ועיקריות. ראשית, ישנה תקשורת ישירה נוחה וגמישה בין המקצוענית לבין הלקוחה. שנית, נוצרים שיתופי פעולה וחיבורים מדהימים בין חברות הקבוצה. למשל, אם נגיד, סתם דוגמה, סליחה, אני נמצאת בעוזיאל, והלקוחה פנתה אליי והיא נמצאת עכשיו, היא נמצאת במקום אחר. בעלות העסקים מדברות בין שניהם ומעבירות עבודה אחת לשנייה, ונתקלתי בזה לא מעט פעמים, וזה מדהים לראות את זה. ראו כאן מהאתר שלנו, יש לי אתר שנקרא מטופחות, גט פריטי. יש לי פה בנות שמשתפות. למשל מוטי קוסמטיק, מומחית בפדיקור. הילה יקרה, ההיכרות בינינו התחילה לפני 3 שנים, באותו הרגע שדיברתי איתך הבנתי שאת אישה מיוחדת, קשובה, ואיך אוכל לקדם את העסק שלי. רוצה להגיד לך תודה שתמיד את עם נתינה ואוזן קשבת, תודה שבזכותך הכרתי את הלקוחות המהממות שלי, שהפכו לחברות. סליחה, היום מותק של קוסמטיק אין לה מקום בעסק. היא התחילה איתי שלא ידעה איפה לפרסם, היא לא ידעה איפה להעלות פוסטים, היא לא ידעה מה זה פוסט. היום אני מתקשרת להעביר לה לקוחה ולהגיד לה יש לי חברה, היא לה אין לי מקום, אני לא יכולה לדבר איתך, ביי. כאילו זה ככה השיחה שלנו. וכמו כן יש לי עוד כאן וכמה, איך אומרים, קשה לי, את יודעת, לפרגן לעצמי, אבל כאילו זה מה שרשמו כאן. יש פה את ביוטי שופ, שזה מקום גדול, יעילה לקוחות, יעילה לבעלות עסקים. יש לי את דנה קטר החלקות, היא איתי מתחילת הדרך, והיא אומרת לי, אני לא מוכנה, אפילו בשביל פוסט אחד בשבוע, אני לא מוכנה לעזוב אותך, כי אין דברים כאלה. וכדומה, מרצ'י קוסמטיק, שיראל כהן, וזה, אתה יודע, זה ממש בקטנה. אז איך אנחנו מצטרפים לקהילה? אתם שולחים אליי הודעה לטלפון שלי, ותוך כמה רגעים אתם נמצאים איתי. לא יודעת מה קרה. כל מי שנמצאת איתי כאן, אני אשמח לשמוע מה היא. כאילו, עכשיו זה זמן, אני יכולה לתת לכם שאלות, שהיא כאן. ומאוד חשוב לי ככה, אחריות אישית היא המפתח לשליטה בכיוון החיים שלנו. ככל שאנו מכירות ומקבלות אחריות על פעולות שלנו, כך נבנית ומתקדמת ההצלחה. אנו חופשיות ליצור. יחד נטפח וננצח, שזה בדיוק מתאים לתקופה. ועכשיו זה הזמן לשאלות. אני רוצה להגיד לך, אני מתרשמת שלי קוראים ענת שינדלר, ואני מתרשמת שזה משהו בסגנון מדרג, שזה כאילו המטריה, שהיא נותנת את ההפניות. לא, זה לא בדיוק ככה, אני לא נותנת הפניות. זה פשוט נכנסות לתוך הקבוצה, ומפרסמות, זה לא בדיוק מדרג. אני אראה לכם דוגמאות, אתם תרצו לראות דוגמאות? דוגמה 1-2, כאילו, מה זאת אומרת, נניח לקוחה, מבקשת, נותנת שירות בסביבות רמת גן, אז היא נכנסת לקבוצה, נכון? היא נכנסת למקום, ואז היא מקבלת את... אני רוצה להראות לך דוגמה, בסדר? זו הקבוצה של מטופחות. אתם רואות אצלי? רואות?
כן, ראינו מקודם, אני ראיתי מקודם. אוקיי, הבנות רואות? הילה, רואים עכשיו רק את המצגת, לא רואים כלום, כאילו רק זה הזמן לשאלות. רגע, את זה לא רואים את הפייסבוק? אתם לא רואות? לא. לא. אני אראה איך אנחנו עושים. פה אתם רואות עכשיו? כן. אתם רואות? כן, כן. עכשיו רואים. יופי. אז עכשיו, זו הקבוצה של מטופחות, דוגמה אחת, אוקיי? יש לי פה בקבוצה 22,600 נשים וקהל פרטי. אני אראה לכם רק דוגמה, בסדר? יש לי פה חבר אנונימי שמישהי מבקשת, היי מחפשת מישהי שעבדה באזור מרום נווה, נקייה ומקצועית, תודה מראש. אוקיי? יש לי פה מחפש, לא מצאתי את האחד, מעוניינת בהמלצה החלקה אורגנית, תתתה. והנה פה דוגמה של מישהי שמפרסמת אצלי את העסק שלה, והיא רושמת את כל מה שצריך, וכל מי שרוצה, או שהיא פונה אליה בפרטי, אוקיי? שהיא רושמת פה לינק, או שהיא מגיבה לה, אוקיי? וכדומה, ככה זה ממשיך. זה לא מדרג, זה לא משהו שאני ממליצה על מישהי, יש פה מקום לכולם, זו לא, הרעיון. במדרג, סליחה רגע, במדרג, אם אני מחפשת למשל טכנאי חשמל, ואני רוצה בסביבה שלי, אז אני נכנסת ואני רואה את השמות של האנשים ואני בוחרת. זה לא שמדרג ממליץ. כן, אבל פה זה יותר, פה את לא צריכה יותר מדי לחפש. מבינה מה אני מתכוונת? פה כאילו את נכנסת לקבוצה מדויקת, זאת אומרת זה כן. ממש כמו גוגל, מיני גוגל כזה קראו לזה. אוקיי? את נכנסת למיני גוגל ואת רושמת בתוך הקבוצה שאת מחפשת בה, כבר מי פנויה לג'ל, או שאת כבר מחפשת בחיפושים, כבר נגיד החלקה, ועולה לך כל ההחלקה. וגם את רואה פה כן. פרגונים, את רואה פה המלצות, את רואה פה הרבה מעבר למה ש... זה קצת יותר אישי, בוא נגיד ככה, ויותר כאילו, יותר מקרב אותך לבעלות העסקים. וזה כאילו, את יודעת, יש בו הכל מהכל, וכמובן, יש כאלה שמחפשות ב100 שקל, אם את רואה, יש כאלה שמחפשות ב100, כל אחת עונה לה בהתאם למה שמתאים לה. כן. אוקיי? אז יחסית זו הקבוצה שעובדת הכי הרבה, זו קבוצה שמביאה לקוחות, מביאה פרנסה, כמובן, שאת צריכה לעבוד בשביל זה, זה לא מגיע משם שמיים, ברור. וזה משהו שאת יודעת, מאוד מאוד חשוב גם לדייק את הנושא הזה. אז מה חלקך בכל הנושא? את רוצה לספר, לשתף בכמה מילים? אז ככה, בעיקרון ברמת גן והסביבה זה הולך לפי ריטרנר, כמובן שבעלות העסקים, כל מי שעושה מנוי, אז היא מפרסמת שם, מגיבה שם, זאת אומרת ללא הגבלה, היא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. ובשאר הקבוצות כרגע, אני רוצה שהם ייחשפו יותר ויגדלו יותר, אז כל מי שרוצה כמובן להצטרף מפרט לרמת גן, אני נותנת כרגע חודש מתנה להיכרות, להסתכל, לבחון את הנושא, להתחיל לעלות פוסטים, להתחיל להביא לקוחות, להביא קהל לתוך התהליך הזה, ואנחנו נגדל ביחד. זה לא המקום של, את יודעת, כרגע זה מקום של יותר חשיפה, יותר מקום של לגדול ביחד, ובאמת אני מאמינה שכל מי שרוצה וכל מי שמבינה את המהות של מה שבאמת צריך, היא מקבלת את המקום שלה. וזה מדייק לך את הלקוחות שלך, מדייק לך את העסק שלך, מדייק לך את מי שאת רוצה לקבל. זאת אומרת, את כמובן לא מקבלת כל אחד, גם אם פנתה אלייך והיא לא נראית לך ולא נשמעת לך או לא יודעת whatever, את לא חייבת לקבל אותה. אבל כן, זה חלק מפרסום. גם כשאת עושה פרסום ממומן, את באמת לא יודעת גם מי מגיעה אלייך. זאת אומרת,
זה אין לך איפה, את לא עושה איפה ואיפה, את יודעת. את מחליטה מה את רוצה. כן. עוד מישהי רוצה כאן לשאול לי שאלות? נראה לי הכל היה ברור. כן. יש לי שאלה. היי, שומעים אותי? כן, כן, בטח. רגע. אה, היי אורלי. אורלי. היי אורלי. היי, אני גרה בנתניה, עכשיו התחלתי בתחום הקוסמטיקה, מהמם. מבחינת הקבוצה. זה כאילו, את מפרסמת את עצמך, וכאילו כאילו את מביאה אליך לקוחות, כאילו שהן נמרות אלייך, כי זה נראה כאילו שאת מפרסמת מפנויה כרגע, זה כאילו משהו כזה חד פעמי, זה כאילו אני תופסת אותם אצלי. לא, לא, הנה, סתיו, זה תסביר. לא חד פעמי, אני אומרת לך, כי כל הלקוחות שלי, אני עושה ציפורניים ולומד קוסמטיקה, בעזרת השם גם זה. כל הלקוחות שלי זה לא לקוחות שצריכות באותו רגע תקועות וזה, וכאילו הבאה בתור זה לא. זה מישהי כל הלקוחות שלי זה נטו משם, ולקוחות קבועות, חודשים, אני כבר, יש לי לקוחות שנתיים משם. שוב, זה- אורלי, זה לא משהו, אורלי, זה משהו שאת צריכה לעבוד, זאת אומרת, זה לא משהו, את צריכה לשמר את זה. זאת אומרת, לשמר, בדיוק, כן, לא, כי בהתחלה אמרתי מישהי שולחת בשעה 5 עם מישהי פנויה, אז כאילו זה כזה, את יודעת, זמני. לא, יש שם בנות שנתקעות באמת, ויש שם בנות שבאמת מחפשות, ויש המלצות, הראש שלי בראש. את מסכימה איתי, אורלי, דבר אחד, גם מאוד מאוד חשוב. גם אם אני נתקעת, זה אומר שבא לי לפתוח איזושהי דרך מסוימת וחדשה. זאת אומרת, יש כאלה בנות שגם אם נתקעות, הן לא מוכנות להחליף מישהי. הן גם לא מוכנות אפילו על הציפורן הקטנה הזאת, כשהן נתקעות, גם לא להחליף. אז ברגע שהיא מפרסמת ומחפשת מישהי, זה אומר שהיא פותחת לעצמה עוד עולם, והיא רוצה להכיר עוד מישהי. זאת אומרת, גם אם מחפשת לא, את מפה זה כבר העבודה שלי, כי אם יש לה את המישהי הזאת שהיא לא בדיוק. תעבוד על זה, שהיא לא תוותר עליה, יכול להיות שהיא נתקעה באיזשהו מצב, אז כרגע אני חייבת. אז שם אני צריכה לתפוס אותה, זו הכוונה, כן, כן, הבנתי. זה לא בדיוק. כמו כמה שזה נראה, אני רוצה לחפש למישהי לפעם אחת, הפעם הזאת יכול להיות שהיא תראה מישהי אפילו יותר טובה ממישהי יש לה כרגע, שהיא אפילו לא פתחה את הערוץ הזה לפתוח, לחפש אותו, את כן. מבינה? אליי באו ואמרו לי שהם הגיעו אליי, הם אמרו לי שמי שעושה להם היא לא כזאת נחמדה והיא פוצעת אותם וזה, וכאילו שהם באו אליי, זה כאילו היה להם מפתיע שיש כאילו משהו אחר. נכון. זה כאילו מגלה להם, והם לא חיפשו מישהי לפני, הם פשוט נתקעו. ואז הם עברו אליי, ואני חלילה לא רוצה לקחת למישהי עבודה, אבל יש מאוד מאוד תחרות, וזה משהו שבא. נכון. כן. אני לא משתמשת. תחשבי, סבבה. אורלי, סתיו, זה באמת המקום שאני יכולה להיות גאה בו, גם עבורה, להבין ממקום שבכלל אין לה קשר לפרסום, אין לה קשר לאינסטגרם, היא באמת במקום שהיא, אין קשר אליה ולפרסום, זה משהו מדהים, כאילו, לראות את זה, כאילו, איך היא על זה, היא פשוט היום היא על זה, זה מדהים לראות את פעם אני הייתי מפרסמת פעם בשבוע, היום אני מבינה שאני צריכה לפרסם כל הזמן. אורלי, אני אומרת לה, אורלי, תתייגי אותי, באינסטגרם, תתייגי מטופחות, הכי פשוט, לעשות כרוכית עם מטופחות, ואני מעלה, מה זה? לא יודעת כאילו על מה... אני אגיד לך את האמת, גם אני עכשיו התחלתי כקוסמטיקאית, סיימתי ללמוד. איפה סיימת? חווה זינבוים. אני לומדת אצלה. כל הכבוד. את? כן. יפה, כן. כמה זמן? אני לומדת כבר כמעט במאי שנה. יופי, שיהיה לך בהצלחה. נוכל לדבר, תשלחי לי הודעה. אני אשלח לך הודעה, ביום חמישי הקרוב תתפללו עליי, יש לי את המבחן האחרון. יואו, באיזה קבוצה את? דרבי. אוקיי. אני לא רוצה לקחת לה, אני אשלח לך הודעה. ברמת העיקרון מה שבאתי להגיד, כאילו נגיד עכשיו אני כקוסמטיקאית מתחילה, ואני באה ממקצוע שהוא ממשלתי, ואני בתוך העבודה וזה, ופתאום לפרסם, פתאום להיות באינסטגרם, זה חוץ מלהעלות תמונה מאירוע, אני לא מכירה את זה, אז פתאום עכשיו ללמוד ולהבין, אז כאילו בהתחלה איך שדיברתי את זה, זה היה נשמע כאילו זה כמו מודליסטיות כזה, שאת מחפשת מודליסטית והכל, אבל הברקתם לי, הכל טוב.
זה מעניין ממש, תודה. כן. תקשיבי, כל נושא השיווק, תרשי לי להגיד לך ממרום גילי הצעירה, אני לא יודעת, את נראית צעירה, גם החברה השנייה, זה piece of cake, זה מה שלי קשה, לך זה יהיה ממש ברגע, תקליטי את כל הנושא. נכון. תדעי לך, אני יופי יופי. דווקא שתדעו שכאילו, אני לא, כמה שאני צעירה, אני לא כזה מבינה בטכנולוגיה הזאת שלה לשווק. זה מטה, אורלי, זה מטה. הנה, בנות, אני חייבת להתנצל, אני חייבת לרדת מהשידור, שיהיה לכם בהצלחה. תודה, ענת, תודה רבה. ביי, יקרה שלי, ביי ביי, צ'או. להתראות. ביי. אז קודם כל תודה לכולכן שהגעתן כאן לזום, שנתתם את זמנכן, ובאמת אני מעריכה כל אחת ואחת כאן. אני אשמח אם תדברו איתי בפרטי לכל שאלה, אני אענה, אני אצרף אתכם לקבוצות, ואני כאן כמובן בשבילכם. מאוד מאוד חשוב לי גם לשמוע מה חשוב לכם בעסק ומה אתם תרצו לשמוע ולקבל ממני בכלל בלמידה. זאת אומרת, מה תרצו, נגיד סתם דוגמה, עזרה באינסטגרם, עזרה בפייסבוק, כל אחד מה שהיא צריכה, אני אשמח באמת לעלות אפילו להרצות לכם, לתת לכם ממני, גם אני אשמח לשמוע את זה. בכל מקרה, שיהיה לכם ערב טוב. אני שמחה שאתם כאן הייתם איתי. ואני כאן בשבילכם. תודה רבה. דניאלה, אליס תודה רבה. שלום. אליס שלום. היא על מיוט. תודה, ערב להתראות. ביי ביי. יש למישהי עוד שאלה? מי שהצטרפה עכשיו, ראית? מי הצטרפה? לא ראיתי. אליס, שאלת אותי קודם מי מרמת גן. הנה, כן. כן. וזה כבר אנחנו מסיימות. אני רואה שאתם כבר מסיימות, לצערי, רק עכשיו הצלחתי להתחבר. בכל מקרה, אני אודיע ב4 לפברואר, אני מאמינה שיהיה לנו עוד פעם זום. מי שרוצה, זה פעם בשבועיים אני אעלה את זה, את המודעות. אם תרצו איזשהו נושא מסוים, אני אשמח לשמוע מכם. אליס, אני נמצאת בנייד, אם את רואה את הנייד, אני אשמח לתת לך מענה, או בתוך הקבוצה בקבוצה בוואטסאפ. הילה, יש לי שאלה. כן, תודה, כן, אני שלום. גרה בכפר יונה. כן. יש זום, לא זום, יש קבוצת וואטסאפ מטופחות נתניה והסביבה? עוד לא, עוד לא. אני קודם כל אני צריכה להרחיב את נתניה בכלל בפייסבוק, אוקיי? אני צריכה על מנת שיהיה יותר קהל ויותר הענות, אני צריכה קודם כל את הפייסבוק ולאט לאט אני מעבירה לוואטסאפ. אני לא יכולה לעשות הפוך, אוקיי? כן, הבנתי. אני צריכה קודם כל שהקבוצות השאר, קודם כל שתהיה לי חשיפה, שיהיה הענות שמה, ואני ברצון. יש לי קבוצה ברמת גן, יש לי קבוצה בחולון, יש לי קבוצה בפתח תקווה, אבל זה יהיה בהמשך. את יודעת, היד תלויה, אנחנו נגיע לכל היעדים, וזה יהיה גם בוואטסאפ. בסדר, יש קבוצה בפייסבוק, זה כבר טוב. יש קבוצה בפייסבוק, יש קבוצה בכל מה שאתם רוצות, רק את יודעת, להתחיל לצרף, להתחיל לעבוד בו נגיד ככה, ואני כאן בשבילכם. יופי, תודה רבה. בכיף, בכיף. דניאלה, לא שמעתי ממך, דניאלה. התנתקה. דניאלה, אני לא שמעת אותך. היא על מיוט. כן, היא על מיוט. אני רואה אדריאנה, אני הצטרפה אלינו. אבל את על מיוט, אדריאנה. כן, נכון. הצטרפתי כי אני עובדת עוד. אז שיהיה ערב טוב, אדריאנה. ערב טוב לכולם. אנחנו לקראת הסוף. אוקיי. כן. מה, לא התחיל ב7? אנחנו ב7:30 כבר, כן. אוקיי. הזמן לשאלות. היום זה היה יותר עשייה, יותר באנו לעבוד. באנו לעשות.
יש לנו ברביעי לפברואר אני אעשה שוב, אני מנסה לעשות את זה פעם בשבועיים, ככה שיהיה יותר הענות, להיכנס לתוך התהליך הזה. אתן מוזמנות כמובן בוואטסאפ לשאול אותי כל שאלה, אני אצרף אתכם לאן שאתם רוצות, לאיזה קבוצה שאתן רוצות. יש לי אתר ואני אשמח מאוד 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 שתירשמו אליו, יש שם כל הזמן ניוזלייטרים, יש שם הודעות, זה לא מציק. אני לא מאלה שמציקות בניוזלייטרים, אז מאוד חשוב לי שתדעו מה קורה בעולם המטופחות. אז יש לי אתר שאני אשמח שתירשמו לקהילה של כל המאגר. כמובן שאם אתם רוצות, אתם יכולות להסיר את עצמכם, זה בכל זמן נתון. וזהו, ואני פה, אם אתם רוצות עוד שאלות, אם יש לכם זמן, יש לי את הזמן שלי. מה זה גט פריטי? זה כמו גט טקסי. גט פריטי זה... אז מה זה, אתר? זה אתר שלי, כן, זה אתר גט פריטי, אני אשלח לכם, אתה בתוך הקבוצה של הוואטסאפ? אני כן. אז אני כן. אשלח לך, אני שלחתי שם קישור שאת יכולה להיכנס אליו, אם את רוצה אני אשלח לך שוב. גט פריטי זה אתר שלי, שיש בו את כל מה שסיפרתי ביותר מורחב, אוקיי? מאיפה, איך זה נבנה, מאיפה זה בא, איך זה התחיל, פרגונים כמובן לתוך התהליך הזה, ואני אשמח שתירשמו, וגם קישורים לתוך הקבוצות, אם אתם עושים שמה, בתוך יש כזה 3 נקודות, יש שם קבוצות שאת יכולה להיכנס, ואז ישר לבחור קבוצת נתניה, ואז נותן לך ישר להיכנס לפייסבוק, אוקיי? וכדומה, לנתניה, רמת גן, כל הקבוצות שיש שם. דניאלה, אני רואה שאת לא במיוט. כן, הצלחתי סוף סוף, אז תודה רבה לשידור. אני בכיף. מראשון, יש קבוצה לראשון? יש קבוצה לראשון, יש מטופחות בחולון, בראשון, בת ים, בוודאי, כן. נהדר, נהדר, תודה. בכיף גדול. אז שיהיה ערב טוב. ערב טוב. תודה רבה לך, תודה. בכיף. תודה ביי. לכולן, אני שמחה חבל שלא הצלחתי להיכנס יותר מוקדם. תרשמו ברביעי לפברואר בשעה 7. כל שבועיים אני כאן. ומאוד חשוב לי, אם אתם רוצות רעיונות לזומים, אני רוצה פשוט לעשות עוד הדרכות. אז תגידו לי מה חשוב לכם בעסק. אני מאוד מאוד אשמח, מאוד אשמח. בסדר גמור, תודה רבה לך, בסדר? תודה. אז תודה רבה לכולכן. תודה. ביי תודה. ביי.